התחלתי. יופי. יאללה, אז אתה יכול להתחיל. ראל, אתה רוצה לקרוא? כן, מאוד. טוב, אז אני אמשיך לקרוא. טוב, בואו נדבר על מה זה GPT מותאם אישית. אז עכשיו יונתן אומר לנו פה שהוא הולך ללמד אותנו על מה זה כאילו, יש GPT כאילו שהוא כללי, אבל יש כזה דבר מסתבר שזה כאילו משהו שאתה יכול להתאים את זה ממש כאילו אליך, שה-GPT מותאם אליך. אז מה זה אומר? כמו שאתם יודעים, GPT, קוראים לזה GPT, זה לא ChatGPT? אוקיי, לא משנה, זה אוקיי. עוזר לכל העולם, הוא יכול לשמור מידע עלינו, אבל לא תמיד. אני רוצה לבנות GPT משלי, מה הכוונה? נאמר שאני יועץ משכנתאות, או אני מעוניין שהמסלולים של המשכנתאות יישמרו לי ב-GPT, ושאני אתן לו פרטים על הלקוח שלי, ייתן לי את המסלול הכי מתאים לו. אז אפשר בעצם שהוא יזכור גם דברים שקשורים ממש אלינו, כאילו. יש איזה מישהו שהצביע, נתן. אהרון או משהו כזה. יש למישהו שאלות? יש למישהו רעיון איך עושים את זה. דיין. לא, אין לי מושג. יניב אמר שהוא יודע, הוא אומר בהגדרות שאפשר לעשות את זה. בוא נראה. אפשר לשמור מידע שיהיה נגיש בכל שיחה. לא הבנתי. בכל שיחה שלך עם GPT, כאילו אתה יכול לגרום לו שהוא ישמור עליך מידע, והוא יהיה זמין לו. ואחרי זה לאט לאט הוא יאגור מידע עליי בעצם, ואחרי זה יהיה לו יותר קל לעזור לי. כן. נשמע גם קצת מסוכן בסך הכל. הוא אוגר עלינו מידע. המידע הזה שהוא שומר עלינו, יונתן, זה משהו אישי שלנו, או שהוא יכול לחלוק את זה עם משתמשים אחרים? כן, זה באמת מעניין. כן, זוכר גם פעם אחת מישהו סיפר לי שהוא, היו כל האלה שנולדו בעצם לפני 2008, אז יש להם את כל כאילו, אתה יכול לכתוב על מישהו, אתה כותב את השם שלו וכזה, אתה ממש יכול למצוא על המון פרטים. לא הייתי ממליץ לכתוב לא מידע אישי. הנה. כי פרצו פעם אחת את המערכות של משרד הבריאות או משהו כזה, ואחרי זה יש לו גם ל-ChatGPT את כל המאגרים על הרבה אנשים. האלה שנולדו לפני 2008, אז כאילו... אוקיי, אז
כאילו לא פרטים אישיים, לא מספרי כרטיס אשראי, לא תעודות זהות. כן, לא... אז את הדברים האלה לשמור ממנו. כן. הבנתי. יש למישהו שאלות. תתחיל להגיד לו את הדברים. איך עושים את זה? כן, איך אנחנו עושים את זה? איך אנחנו גורמים ל-GPT להכיר אותנו? אז חלק כתבו לך כבר, נתן. כתבנו כבר בצ'אט. כן, בצ'אט. נתן הילה שמה שאלה אותך באיזה כלי בוחרים, יש מלא תוכנות ואתרים של AI. הילה כתבה שהיא מפתחת פולסטאק. אתה יודע מה זה? אני לא. גם רות. האתרים לא נגמרים. ומה אתה ממליץ? אם יורשה לי לשאול מה זה פולסטאק? בגדול אני פשוט מפתחת גם צד לקוח, גם צד שרת, גם צד דבופס, אז זה מה שנקרא פול סטאק, כי זה כאילו שתי הצדדים, אבל היא לא תכנתת. הבנתי. תודה. היא בעיקר משתמש ב-GPTN Copilot GitHub. אולי תעתיק את זה ותכתוב את זה בצ'אט, כי זה לא נראה לי שמיע כל כך טוב. GitHub Copilot. אוקיי. מה זה? זה לא הצ'אט GPT? זה משהו אחר? GitHub Copilot יעל את משתמשת. תכתוב את זה אבל בצ'אט כדי שכולם יוכלו לראות איך כותבים את זה. אוקיי. וזה ה-GPT שלומד אותך? כאילו שמה, דרך זה אתה מלמד אותו על העסק שלך או על עצמך? איך? יעל את משתמשת. כן, אני גם משתמשת בעיקר בצ'אט GPT וקופיילוט. קופיילוט יותר
לומד את הקוד שלי, וצ'אט GPT יותר לשאלות פתוחות כאלה. זה בדרך כלל מה שאני משתמשת בו. אוקיי. אז אולי תראה לנו מה זה. עוד שאלות. לי יש שאלה, זה עולה כסף הקופיילוט הזה או שלא? או שזה חינם. כן. רק למפתחים. בסדר, מפתח אני מאוד בסדר. רק למפתחים זה בחינם, או רק למפתחים זה בכסף? לא שימושי. זה שימושי רק למפתחים, אז אין צורך. אוקיי, סבבה. אז בוא תראה לנו מה מתאים לנו. אנשים פשוטים. כן, בוא נתחיל. טוב. מי מכיר פה קנווה? אני. קנווה אני גם מכיר. יש עוד מישהו שמכיר? נראה לי אהרון סבק הצביע. כן, אהרון הצביע. אוקיי. גם רות. לא. לא משנה. הנה, יעל אמרה שהיא גם מכירה קנווה. מה אנחנו רוצים לעצב? לא יודע. יש לי מישהו רעיון? מה אנחנו רוצים לעצב לדוגמה? דוגמה. מישהו רוצה לתת משהו? דוגמה? יכולים לעלות, אל תתביישו. הנה, הילה כותבת כרטיס בירטוף ביקור לעסק. יאללה. אני רוצה שכולם יסתכלו מה אני עושה. אני רוצה שכולם יסתכלו מה אני עושה. אוקיי. סבבה, אתה משתף מסך כאילו? כן. אנחנו מסתכלים. ראת הקנווה. אוקיי, בחרת את הקנווה. אני לא רואה את השיתוף מסך. לא, אתה רואה את הקנווה שכתוב קנווה? לא, אני לא רואה את השיתוף מסך. איך? אולי זה ננעל לי על מישהו אחר. שנייה. טוב, תמשיכו, אני אסתדר. אוקיי, יונתן? יונתן נראה לי ניתק ומשתף מחדש. הופה, הנה עכשיו אני רואה, כן.
אוקיי. רגע, לא הבנתי, אתה עכשיו עשית בצ'אט GPT, פתחת כזה של קנבה? כתבת לו קנבה? כתבת לו קנבה? ואחרי זה פשוט זה יצא לך. כן? אתה נכנס ל-GPT, כן, חופש קנבה. חזק. ואחרי זה אתה יכול להגיד לו, אתה כאילו עושה לו איזה, כאילו כותב לו מה לעשות בתוך בתוך הקנבה. כן, אז כן. אחרי זה הוא כאילו פשוט מביא לך זה מוכן. וואו. חזק. אוקיי, אז אתה יכול אבל לדייק אותו יותר לעסק שלך, לא? כן, אם אתה מפרט יותר אולי זה ייתן יותר משהו ספציפי אולי. והחיסרון. מה זה? מה? מה, הוא לא יהיה? הוא לא יודע לשתול תוכן. בסה. אהרון סבג, איך קוראים לזה? כתב בצ'אט שהוא רוצה לדעת איך ניתן לעשות סרט תדמית קצר ב-AI. היא לא יודע. אוקיי, תמשיך. תלמד אותנו מה שאתה כן יודע. אוקיי. קורא. בואו נראה את הקסטום JPT שלי. שלך, יונתן. איך פתחת אבל את התיקייה הזאת שקוראים לה יונתן? כיף נראה. אוקיי. מי רוצה לשאול שאלה עליי? באיזה בית ספר אתה לומד? יונתן, עלות בשמך? אנחנו לומדים ביחד, אנחנו בצפת, בהתפתית, אתה מכיר. הראל נראה לי הוא רוצה להקליד את זה לתוך ה-JGPT ולראות מה הוא יודע עליו.
אוקיי. אבל נתן, איך הכנסת לו את המידע הזה עליך? הכל יהיה ברור. אוקיי. יאללה, אל תקרא. מה לקרוא אני? כן. טוב, שימו לב, כדי ליצור custom GPT, יענו אחד שמוצב אישית לעצמכם, חייב פרו. וואה. טוב, בקיצור, אז אם מישהו רוצה, זה כאילו שזה מגניב, אבל כאילו זה גם עולה כסף, זה $20 לחודש. ומשתמשים חינם יכולים ליהנות מהמאגר. כן. קיצור, אז הדבר של ה... קנווה. שנייה, תגיד שוב פעם. נגיד קנווה. נגיד קנווה? אז אם אתם נגיד רוצים להשתמש בקנווה, כאילו של ה-GPT, אז כאילו אתם, זה כן... נגיד קנווה פתוח לכל אחד. אוקיי, קנווה פתוח. אבל גם שם יש... כולם יכולים להשתמש בזה, מי שרוצה את היותר טוב, אז צריך לשלם כסף. נכון. כן. אז גם פה זה ככה. זה מה שאתה רוצה להגיד, יונתן. יש לנו מאגר ענק. יש לנו מאגר ענק שזה זמין לכולם. אוקיי. אבל כדי ללמד אותו על עצמך, אתה חייב את הפרו. כן. אוקיי. המאגר זה. מה שאנחנו רואים על המסך? אוקיי. Explore GPTs. אוקיי. אוקיי, אז עכשיו... נתן, אתה צריך לתת לנו קצת ידע כדי שנשאל אותך שאלות. כן, לא כל כך הבנתי, גם אני. אז איך בעצם בונים אחד שהוא כאילו מאגר של... זהו, נגיד ששילמנו כסף ואנחנו רוצים להתאים אותו
עלינו. תגיד לנו למה כדאי לנו לשלם כסף. עד כאן הראתי בלי לבנות. אבל מה קורה? בסדר. עד כאן הראתי בלי לבנות. את כנראה בלי לבנות? עד כאן הראתי בלי לבנות. יש שאלות עד כאן. עד כאן לא כל כך. כאילו מבחינתי. בואו ניצור GPT ל... יש למישהו רעיון? חנות פרחים. בוא ניצור את GPT כזה של סתם איזה מישהו רנדומלי שנמציא. או נחמד. הילה, לא הבנתי. היא רוצה שתסכם בעצם את כל השלבים של ה... כאילו שאולי בסוף תשלח כאילו שלבים של איך מגיעים ל... ממש כזה, לפי מה שהבנתי. ראיתם איך הגעתי לפה. לניו JTP? לא, אני לא הייתי את הרגע. לא, תסביר לנו. אתה נכנס לגוגל, כותב JPT. כן, אוקיי. ואז... בקריאייט. הולכים לזה ואז קריאייט. אוקיי. סבבה. טוב, יש שתי הצעות. יש אחד שהציע לעשות על חנות פרחים, ויש אחד שהציע להמציא דמות. זה אתה מה אתה מחליט. להמציא מה? להמציא דמות. מישהו רנדומלי, להמציא פשוט איזה מישהו, לתת לו שם, לתת לו מקצוע, ואז ככה זה יהיה מצחיק כזה. נכון. אז בוא נתחיל, בוא נקרא לו בנימין. מה אתה אומר, איזה מקצוע ניתן לו? מורה. מתקן מדרגות. מתקן מה? נחמד. מתקן מדרגות. מדרגות. אני אומר שיהיה לו 9 ילדים. ספר. אוקיי. חנות פרחים, יאללה. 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 אז מה אומרים ל-GPT בעצם? אני כותב לא. אוקיי. יש. אופס.
אולי. זאת אומרת שהוא בעיקר עוזר לבעלי מקצוע, כאילו, בעצם. הוא יכול להיות כמו שהוא רוצה, כאילו. כן. אפשר להקדים את זה. חזק. פרחים בנו. וואו. וואו. זה יפה. זה יותר חיות. כן, תמיד שכן, אין פה בקושי פרחים. חיות בנוף. תגידי שזה לא מתאים, תיתן לך איזה פרח יפה. כן, אולי תגיד לו לשנות את זה, שזה יהיה את הפרופיל טיפה עם יותר פרחים. נגיד לי שיעשה תמונת פרופיל לקבוצת וואטסאפ שיעשה תמונת... אם יש שאלות בשמחה. אפשר להעלות את שלך? מוצר שלך או משהו כזה. עכשיו. תמונה משלי. עכשיו? תמונה מה? תמונה משלי. משלי. הבנתי נכון. הכוונה כאילו אם אתה רוצה להעלות לוגו שלך, אז נגיד אתה אומר לו תמונה משלי. אוקיי, אפלוד יפה. אוקיי. זה יצא קצת בא. הוא לא עשה שום... בתמונה? בתמונה? כן. כן. ה-GPT הזה לא שם שם תמונה. אז אתה צריך לתת לו סוגי פרחים, סידורים או שירותים שאתה צריך לאכול, ואז זה ייצור לך מחירון. קושן צחור.
מאוד. שושן צחור. ורד. ורד הוא כתב. צבעוני. אוקיי, נגיד מספיק. תגיד לו כן. אוקיי. כן, חייבים להכניס לו נתונים, כאילו, מן הסתם, מאיפה הוא יודע כמה עולה לי הפרחים. אין לו, אתה. אולי זר פרחים יבוא את זה. בסדר, לא משנה, נגיד, זה בשביל הדוגמה, אוקיי. מסכימים. כן, נגיד שכן, כן. זה רק בשביל הדוגמה. כל פעם שאנחנו נכניס לו פרטים אחרים, אז הוא פשוט יעשה את זה יותר מדויק. נראה. סיימתם? מה? לבוא עכשיו? אני בא. יאללה. מה, הוא ככה עושה את זה מהר? מי? אתה... זוכרים. נראה. צריך לפתוח אותו משהו? נראה לי שהוא סיים. מה קשור לפרחים אבל? יונתן, תעלה שנייה שנראה מה הוא יצר? הייתי היום רחפן. איך? כן, בתכלס כן, זה באמת לא, הוא אפילו לא עושה פרחים, אפילו לא כתב את זה. ה-GDP רחפן היום? לרוב הוא עושה את זה טוב? אולי הוא קרא את זה פרח. אז זה הגיוני יותר כי זה כדור פורח. אולי, נכון. לא, אבל הוא כתב חנות...
אני אולי יודע, חנות פרחים של... אולי. לא נראה לי, אבל... אולי כן. אני ארמה קצת. תרמה קצת טוב. מקובל. לא רע. יש לי שאלה. אם אני רוצה להכניס לו נתונים, זאת אומרת, אני רוצה עכשיו להכניס לו, נגיד, החנות פרחים שלי, יש לי מחירון שבניתי פעם באיזשהו עניין, או כל מיני דברים שעשיתי. איך אני שופך לו את החומר הזה כדי שאני יכול לשלוח אותו לתיקייה, או שאני צריך לעשות העתק הדבק להכניס לו לתוך ה-GPT פה. אני יכול להגיד לו, תסתכל בתיקייה שלי, אני יודע מה, בתיקייה שנקראת חנות פרחים שליד. יכול להיות שהוא ייתן לך בזיפ. שהוא ייתן לי להיכנס לתיקיות?
טוב, אז בעצם צריך, אם רוצים ליצור איזה פרופיל עצמי, אז אני הולך ב-Chat GPT, אני הולך ל-Explore GPTs, ואחרי זה אני עושה הכנת פרויקט חדש, וכאילו אם אני בעל מקצוע או משהו כזה, שזה יכול להיות מועיל, אז כאילו הוא יכול לחסוך המון דברים שצריך לעשות לבד, וכאילו שימו זה לב, לעזור לי. כן. מדי פעם תכתבו עדכן. שוב מדי פעם, מדי פעם תכתבו עדכן. עדכון? תקבלו עדכון? שמדי פעם נתקן אותו. מדי פעם תכתבו עדכן. מדי פעם נתקן אותו, סבבה. טוב, מה רוצים עכשיו? יש שאלות. יש למישהו איזה שאלה בינתיים? ושהכל הבנתם. הוא יכול לעשות גם סרטונים, דברים כאלה? GPT הזה? צד ימין יש לי תצוגה מקדימה. אוקיי. בוא נראה. נו.
נכון. בואו נפרסם אותו. איפה? המסך משותף. יונתן, מה אתה עושה עכשיו בעצם? יפה, הצליח לעשות פרח הפעם. זה הישג. אני תופס את הראש. התמונה מהאינטרנט. נפל. אתה הורדת אותה? אז לא מסתבר לנו. כן. הדוגמה של היום היא ממש דלה. ממש דלה כאילו? הדוגמה של היום היא ממש דלה בחומר. דלה בחומר? סבבה, מה לאט נבין. נראה לי אבל לא יודע, אני מדבר בשם עצמי, אני הצלחתי להבין, כאילו, אם רוצים ליצור איזה משהו, יש כאילו אינטרס של עבודה, כאילו. הוא רואה שהרבה עזבו.
וואלה. קיצור, אז אם זה, אז כאילו אפשר לפתוח איזה עולה, כאילו עולה תשלום, אבל אם מישהו באמת צריך את זה, כאילו זה יכול להיות ממש שימושי, שאז אתה נכנס ל-GPT, ואחרי זה פותח תיקייה משל עצמך, וכאילו זה, פשוט מציב לו נתונים, ויכול לחסוך המון זמן ולעזור. אז כאילו... מה זה, מה שלחת? בוא נראה. הנה, שלחת את הקישור לזה. פרחים בנוף, נכון. נכון. אני רואה שהרבה עזבו. כן, זה יותר משעה כבר, נתן, זה הרבה זמן. ובצבע נותנים לכם 45 דקות ואתם לא מחזיקים שם. אני רואה שהרבה עזבו, אני מבקש סליחה. זה בסדר. הכל טוב. טוב, זה נגמר להיום או זהו? או נמשיך. הנה, עכשיו איך קוראים לזה? נכנסתי למה ששלחת בקישור, הוא נתן לי אפילו אפשרויות לשאלות, כאילו, היה כתוב איך לשווק זרי פרחים באינסטגרם, כאילו זה נותן פה חתיכת סביבה, כאילו, בואו נעבור על המצגת. סבבה. אריאל בכבוד. יאללה. טוב, כמה דברים לסיום. הקבוצה שנכנסתם בוואטסאפ פועלת כבר חצי שנה, שבו אנחנו נפגשים ומדברים על נושאים שקשורים למחשבים וטכנולוגיה. מי שרוצה להישאר מוזמן ומי שרוצה לצאת מובן. כאילו אם אנחנו למדנו עוד מלא דברים חוץ כאילו מי שנכנס רק היום יש חדש. אז כן, אנחנו עושים את זה טיפה לאט וכזה, כי זה לוקח זמן, אבל אנחנו לומדים פה המון דברים מעניינים. אז מי שרוצה זה, אז יונתן אומר. זה בשם יונתן, אני מקווה מאוד שנהנתם ומצאתם עניין בהדרכה. אשמח לענות על כל שאלה בוואטסאפ, ואשמח לעזור בכל דרך שאוכל. אם מישהו יש לו שאלות או דברים שהוא רוצה עזרה, תמיד מוזמן לפנות ליונתן. רגע, תודה רבה. תודה רבה, יונתן. יאללה, נפגש בפעם הבאה. טוב, יאללה, ביי, יונתן. לילה טוב. יונתן, היה אחלה. מאיפה הבאת את כל האנשים האלה? היה ממש מעניין. אני לא יודע כמה יש לי תקציב לשים $20, אבל זה נחמד. אהבתי. מאיפה הבאת אותם אבל? כאילו מי הם? נראה לי שהיה כבד. היה כבד? לא יודע, לא הייתי אומר. אולי טיפה ארוך, כאילו. כאילו לפעמים שטיפה יותר מדי ארוך, אז יש כאלה שמאבדים עניין. נגיד אפשר כאילו, לא יודע, לקצר אולי טיפה, ואחרי זה אנשים יותר מתעניינים. אבל הם היו יבשים, אז הם לא עונים.
היו כמה נחמדים אבל. טוב, אבל גם אני צריך לזוז עם אבא שלי, אנחנו הולכים לבקר איזה מישהו, לא מזמן היה בבית חולים, אז אנחנו הולכים לבקר אותו עכשיו, אז אני גם צריך לזוז. אבל היה נחמד בסך הכל. טוב, יאללה, ביי, לילה טוב, יונתן. יאללה.